בהרצאתו של הרב דוד אפללו שליט"א, בנושא זיווג משמיים, חלק ב'. אנחנו נמשיך מה שדיברנו בשבוע שעבר על ענייני הזיווג. אם אתם זוכרים, דיברנו, יש שם 3 מהלכים עם הזיווג, תלוי בבחירה של האדם או שזה בידי שמיים. יש מאמר של המערכו, רבי חיים ויטל, תלמיד האריזל, בספר עץ הדעת טוב. הוא מביא את הגמרא במסכת מועד קטן בדף י"ח, אומרת שם הגמרא ככה: אמר רב משום רבי ראובן בן יצטרובלי, מן התורה, מן הנביאים, מן הכתובים, מהשם אישה לאיש. כלומר, יש לנו 3 פסוקים שהאישה באה לאיש, הכל מהשם. לא תלוי בבחירה של האדם. מה הם הפסוקים? בתורה, זה ראינו בפרשה, ויען לבן ובתואל, ויאמרו מהשם יצא הדבר. יצחק צריך שידוך, ואז אליעזר הולך, עושה את כל ההשתדלויות שלו, ואז עונים לבן ובתואל, מהשם יצא הדבר. כלומר, הנה אנחנו רואים מכאן מהתורה, מהשם אישה לאיש. זה לא תלוי בבחירה שלך, לא תלוי בהשתדלות שלך. מן הנביאים, זה בספר שופטים, כתוב שם אצל שמשון, ששמשון הלך ובחר לו אישה פלישתית, והיא לא הייתה אישה טובה. לכאורה אבא שלו ואמא שלו קצת כעסו, מה חסר לך בבנות ישראל שהלכת לקחת איזה פלישתית? כתוב שם בפסוק, ואבי ואימו לא ידעו כי מהשם היא. הנה אתה רואה, אתם יכולים לפלפל, אתם יכולים להגיד מה שאתם רוצים, אבל גם זה מהקדוש ברוך הוא. מה ששמשון בחר פלישתית, זה לא תלוי בבחירתו, אלא מהשם אישה לאיש. מהכתובים בספר משלי כתוב, בית והון נחלת אבות, ומהשם אישה משכלת. אדם שמקבל אישה חכמה, אישה עם שכל, זה לא תלוי בו, לא תלוי בבחירה שלו, לא תלוי אם הוא אינטליגנט או לא, זה מהקדוש ברוך הוא הכל. הנה אתה רואה 3 פסוקים שמהקדוש ברוך הוא אישה לאיש. ושואל המערכו, למה צריך 3 פסוקים? למה לא מספיק פסוק אחד? לא מספיק פסוק אחד. שימו לב, אומר המערכו, יש 2 אופנים בזיווגים. יש אופן ראשון, אדם רוצה להתחתן, הוא מבקש לו אישה כשרה, מחפש אישה כשרה. זה פשוט שזה מהקדוש ברוך הוא. שהרי מה, אין בידו לבחור בזו יותר מזו. מה אתה... למה תבחר באחת יותר מהשנייה? אתה סתם רוצה אישה כשרה, אין לך זה בקשה מיוחדת, אז זה ודאי שמהקדוש ברוך הוא, כל בנות ישראל כשרות, הכל בסדר. אבל יש עוד אופן. יש אדם שרוצה איזו אישה צדקת, או אדם שרוצה אישה רשעה בדווקא. אז הייתי אומר שלכאורה זה תלוי בבחירתו של האדם. כתוב הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אז הנה הוא בוחר אם לבחור אישה רעה או אישה צדקת. באה הגברה ואומרת לא, מהשם אישה לאיש. הנה בואו נבדוק אצל יצחק כמה השתדלויות עשו כדי להביא ליצחק אישה טובה. אנחנו רואים שאברהם משביע את אליעזר. אליעזר הולך ועושה הרבה השתדלויות על הבאר וכל מיני סימנים. אז לכאורה תראה במה זה תלוי. הנה, בבחירה. בא הפסוק ואומר ויען לבן ובתואל, לא, זה בכלל לא קשור בבחירה שלך אלא מהשם אישה לאיש. מהקדוש ברוך הוא יצא עם מי תתחתן ועם מי לא. אותו דבר אצל שמשון. שמשון לכאורה אנחנו רואים שם שהוא הלך ולקח אישה פלישתית מבת הערלים, אישה רשעה, הלך לקח. אז הייתי אומר שזה תלוי בבחירה שלו. בא הפסוק ואומר לא, זה גם לא תלוי בבחירה, אלא אבי ואמו לא ידעו כי מהשם היא. כלומר, הכל יוצא מאת השם, אם כן לפי זה יוצא שאין בחירה לאדם בזיווג. ככה יוצא כאן. למה צריך את הפסוק השלישי? אולי תבוא ותאמר, דווקא אצל יצחק שהיה צדיק צריך להביא לו אישה צדקת. אצל שמשון הוא היה אמור להיות משיח. אתם יודעים, שמשון היה צריך להיות משיח. וכיוון שהיה צריך להיות משיח, אז הקדוש ברוך הוא רצה לעשות איזה משהו כדי בכוונה להכניס אותו לתוך הפלישתים ולעשות את הגאולה משם. איך הוא יעשה את זה? יביא אישה פלישתית ואז משם תבוא הגאולה. בא הפסוק השלישי ואומר לו בית והון נחלת אבות ומהשם אישה משכלת. הנה אתה רואה שזה לא תלוי, לא קשור לשמשון, זה לא קשור ליצחק, לא כתוב מהשם אישה לאיש משכלת, אלא מהשם אישה משכלת, וזה לא קשור ולא תלוי בך בכלל. יש, אם אתם זוכרים, שבוע שעבר רצינו לדבר, יש כאלה שרוצים לעשות
זיווגים על פי התאמות. מה זה על פי התאמות? לצערנו יש היום הרבה אסטרולוגים. האסטרולוגים האלה עושים הרבה בלגן היום. זה נקרא מקובלים שהם לא מקובלים. אולי מקובלים בחברה אבל לא מקובלים. הם עושים כל מיני התאמות בזוגיות. אני אתן לכם דוגמה. אתם יודעים, יש 4 יסודות בעולם. יש 4 יסודות שהיהדות מחלקת את בעצם כל היצורים ל4 יסודות. אש, רוח, מים, עפר. זה כל אחד מאיתנו שייך לאחד מ4 היסודות האלה. 4 היסודות האלה מתחלקים כל יסוד ל3 מזלות. דוגמה. יסוד העפר שייכים המזלות שור, בתולה וגדי. זה שייך ליסוד העפר. כל מי שממזל או שור או בתולה או גדי הוא שייך ליסוד העפר. יסוד העפר בדרך כלל הם עצלנים, כבדים, עצובים, מדוכאים, מרובעים, אבל הם אמינים. זה יסוד מאוד אמין, יסוד העפר. כתוב שהיום האחוזים של האמינות בזוגיות בין גבר לאישה הוא פחות מ10%. זאת אומרת לכם משהו עולמי. פחות מ10%, ורובם זה מיסוד העפר. זה יסודי העפר. יש יסוד המים שייכים המזלות סרטן, עקרב ודגים. יש פה עקרבים? זה יסוד המים ודגים וסרטן. יסודי המים בדרך כלל אוהבים תענוגות. אתה אוהב להתענג? אוהבים תענוגות יסודי המים. למה? כמו שהמים הם מגדלים. המים, תראה, זה צמחייה, זה תענוג, אתה רואה מים. כיף לשבת ליד הים, כוס בירה. להתענג, זה יסודי המים, סרטן, עקרב ודגים. לכן הם צריכים לעבוד בעיקר על התאוות והתענוגות שלהם, תאוות האסורות. זה מאוד קשה להם, זה עבודה. יש יסודי האש. יסודי האש זה תלה, אריה וקשת. מזלי אש, תלה, אריה וקשת, יש להם בעיה. בלשוננו זה נקרא פתיל קצר, עצבנים. יש להם בעיה של גאווה, בעיה של כעס, והם כל דבר מכעיס אותם, כל דבר מדליק אותם, הם מסוכנים בקיצור. וזה גם מתחלק ביניהם. יש את האריה, התלה והקשת. האריה זה נקרא האבא שם. התלה זה כמו האמא, הקשת זה הילד. ילד הוא מתלהב מכל דבר, קופץ. זה מזלי האש. יש מזלי הרוח, זה תאומים, מאזניים ודלי. מזלי הרוח זה ככה רבותיי. יש להם בעיה של דיבור. זה כל עניין מזלי הרוח. משתמשים הרבה במחשבה. רוח זה עניין של מחשבה. הרבה משתמשים במחשבה. בכל מקום, אני אומר לכם את זה בכלליות. יש לי שיעורים על זה, 3 שיעורים על זה, כי זה נושא מאוד מורכב. זה לא תלוי רק במזל החודש שנולדת, זה תלוי גם במזל השבוע וגם במזל השעה. זה תלוי בהרבה פרטים. זה בכלליות, אבל זה משקף מאוד. מכל מקום, אותם אסטרולוגים, הם טוענים שצריך לעשות התאמה בזוגיות בין גבר לאישה לפי המזלות. איך יעשו את ההתאמה הזאת? אתן לכם דוגמה. מזל אדמה עם מזל אדמה. כלומר, תיקח שור עם בתולה, עם גדי או גדי, עם שור, לא משנה. אומרים שזה טוב, זה יכול להסתדר. למה? זה כבד והיא כבדה, ככה זה נקרא. אנשים כבדים, הם לא דינמיים, לא אוהבים לעשות רע, זה טוב, מסתדר. מה הדין אדמה עם אוויר? צריך השקעה מרובה. כל מזלי האוויר, אמרנו, הם הרבה רוח. הרוח היא מפזרת את העפר בדרך כלל. מזלי העפר הם בבית כבדים, מזלי האוויר אוהבים הרבה רוח, זה יכול לפזר. אז לכן אומרים צריך פה השקעה מרובה. יש מזלי אדמה עם מזלי אש. דוגמה, מזל אדמה, בואו ניקח דוגמה, זה שור, מזלי אש זה אריה. אז שור עם אריה זה צריך גם כן השקעה מרובה, כי אדמה ואש זה קצת בעיה, העפר מכבה את האש. האש מצד אחד יש לו את הכעס, יש לו את ההתלהבות, האדמה זה בדיוק הפוך. מזלי האדמה אמרנו הם קצת סטטיים, זה דבר סטטי. משם, מכל מזלי האדמה מגיע כל עניין של העצבות והדיכאונות. שימו לב, בדרך כלל כל מזלי האדמה יש להם נטייה לעצבויות. יש להם את הנטייה הזאת. לעצבות ולעצלות, זה מזלות האדמה במיוחד. הלאה, אדמה עם מים. מים אמרנו זה סרטן, עקרב, דגים. זה צריך גם כן השקעה מרובה. אתה מחבר אדמה עם מים, נהיה בוץ, נהיה בלגן שלם. הלאה, אוויר עם אוויר, זה טוב. מזלות טובים, מסתדרים. אוויר עם אש, גם כן צריך השקעה. אוויר מפזר את האש. אוויר עם מים, דבר טוב. זה משהו ככה, אתה יודע, אתה יושב חוף הים, יפה מאוד. יש גם ים, גם אוויר, הכל מצוין. אש עם אש, זה דבר הכי טוב, זה דינמי. זה יש פשוט ל"ג בעומר כל השנה בבית. זה אש עם אש.
ויש לך אש עם מים, זה דבר מצוין. אומרת הגמרא, הרואה סיר בחלום, יצפה לשלום. מה הקשר? שימו לב, מה יותר חזק, אש ומים? אז מצד אחד, המים מכבים את האש. מצד שני, האש מעדה את המים. אז מה יותר חזק? זה תלוי. אם אתה שם את זה בסיר, הכל יוצא מצוין. שים סיר, בתוך הסיר תשים מים, שים אותו על האש, יצא לך תבשיל טעים. לכן הרואה סיר בחלום, אומרת הגמרא, יצפה לשלום. אז אתה רואה שאש ומים, זה יכול להיות שלום. צריך מתווך באמצע, תיווך. ומים עם מים זה הדבר הכי טוב כמובן, זה טוב, זה רגשי, מזלי המים הם מאוד מאוד רגשיים, מאוד רגשניים. שימו לב, כל מזלי האש תלויים באש. כל מזלי האש. אריה זה בעצם זה אב זה חורבן בית המקדש, קשת זה עכשיו כסלו זה יש לנו את החנוכה, האש. שימו לב, בכולנו יש את כל התכונות, שאף אחד לא יתבלבל, בכל אדם יש את כל התכונות. רק הנקודה היא לאן מה התכונה הדומיננטית אצלך. בכל אדם יש לו את העצלות והעצבות והכעס והגאווה והקנאה והתאווה. דוגמה מזלות מים יש להם גם בעיה גדולה של קנאה גם כן, כי הקנאה זה תולדה של התאווה. הם לא מסתפקים במועט, תמיד מסתכלים למה יש לו יותר, למה הוא מצליח יותר, זה גם כן מזלות המים. אבל זה דברים דומיננטיים, בכל אחד ואחד מאיתנו יש לו את הכל בפנים. השאלה איך אנחנו מנתבים את זה. אלה ככה עושים האסטרולוגים שהם עושים את ההתאמה, אבל אמרנו שהם קצת חסרים בדבר הזה, כיוון שיש גם, זה תלוי הרבה באיזה שבוע נולדת, כמו שהגמרא מסכת שבת מביאה, תלוי באיזה שעה נולדת, שזה מאוד מאוד משפיע, השעה והשבוע. דוגמה, יש אדם שבחודש שלו הוא ממזל האש, בשבוע שלו מזל המים, בשעה שלו הוא מזל העפר, הוא משהו מעורבב. אתה מבין? איך עושים? אז זה לא צריך לדעת איך עושים את החשבון. לכן אני אומר, כל אלה שהולכים לכל מיני אנשים שהם מתיימרים להיות מבינים בדברים האלה, אני מציע לא להתקרב אליהם, לא להם ולא לסביבתם. לא להתקרב בכלל, כי זה רק מסוכן, רק מספחים את העניין. יש כאלה גם עושים לפי שמות, השמות גם כן משפיעים, אבל צריך לדעת איך זה עובד לפי שמות. זה צריך הרבה בקיאות בדברים האלה. לכן לא להתקרב לאנשים שהם מתיימרים להיות בקיאים במה שהם לא בקיאים באמת. לא לחפש את זה. רק סתם טוב לדעת שמי עומד מולך. דוגמה, אם עומדת מולך אישה שמעזה לאפר ותראה שהיא עצובה מדי, אז תבין שיש לה ממה. ואם תראה שיש מולך אישה שהיא מזל האש, היא אריה, ואתה רואה שהיא פתיל קצר, היא רק נדלקת מכל דבר, אז תדע שבמה צריך לתקן. איך מורידים מאדם את הכעס, נתנו על זה שיעורים, אתם זוכים. מכל מקום הכלל שלנו, תמים תהיה עם השם אלוקיך. בוא נאמר השלמה קטנה על הזיווג של האדם. אנחנו רוצים לשאול שאלה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, שימו לב, איך הוא ברא אותו? הוא ברא את האדם, ואחר כך הוציא ממנו צלע, ומהצלע ברא את האישה. וזה צריך להבין. למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה ככה? בחתול לא ראינו שהקדוש ברוך הוא ברא חתול, חתך לו את הזנב ועשה חתולה. לא ראינו דבר כזה. הדבר היחיד זה אדם. שברא אותנו יחד, קודם כל ברא את האדם, הוציא ממנו צלע ומזה ברא את האישה. כלומר, ברא דבר שלם והפריד אותו. למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה ככה? שימו לב רבותיי, יש הבדל מהותי בין היחס שבין איש ואשתו, בין גבר ואישה, לבין חתול וחתולה או נמל ונמלה, מה שאתם רוצים. בעוד שהחתול והחתולה, הקשר אצלהם זה אקראי, זה מזדמן. כל הבהמות, כל החיות זה קשר אקראי מזדמן, כולל יונים. כמו שאתם אומרים, אוהבים כמו זוג יונים, זה גם קשר אקראי לגמרי. אין להם רגשות, אין שום דבר, זה מין אינסטינקט שפועל אצלהם. אמרתי, נאמנת זה אינסטינקט אצלהם. כמו שהחתולה מגינה על הגורים שלה במסירות נפש, זה לא בגלל שהיא רחמנית, זה בגלל שזה אינסטינקט. זה מתוכנת, משהו מתוכנת. כמו שגוזל, הוא רואה אש, הוא בורח, הוא לא מבין, זה אינסטינקט. אינסטינקט. דרך אגב, אצל התינוק זה היצור היחיד בעולם שאין לו אינסטינקט. תורת חלה. תינוק, אם אתה לא תשים לו מגן למיטה, תוך 2 דקות אתה שומע איי, ובום. הדבר היחיד שהוא בלי אינסטינקט זה היצור שנקרא אדם, שזה היצור מצד אחד הכי גבוה שיש בבריאה, מצד שני זה הכי נמוך שיש בבריאה. כך, חתול, 3 חודשים, תוציא אותו לשטח, גמרנו, הוא כבר מסודר. הוא יודע איך לאכול, הוא יודע להסתדר, הוא יודע לריב בפחים, הוא יודע הכל.
אמרנו פעם, אתם זוכרים, כך נחש קוברה, קוברה המלכותית, מרגע שהיא יוצאת מהביצה שלה, באותו רגע כבר יכולה להקיש ולטרוף. באותו רגע. כך דגיגונים שיוצאים, אלפי דגיגונים יוצאים מדגה אחת, ובאותו רגע כבר יודעים איך לחיות. פלא. באותו רגע. יודעים מה האוכל שלהם, איפה להתחבות, הכל הם יודעים. כאלה קטנים, מילימטרים. חוץ מבריאה אחת בעולם שנקראת אדם. שהבריאה הזאת צריכה כמה שנים עד שהוא מתעשת ומתחיל להבין. כך ילד קטן, שים אותו במרכז. בגיל 3, בגיל 4 שים אותו במרכז ותגיד לאף אחד לא לעזור לו איפה להביא אותו, תראה אותו תוך 24 שעות, אתה רואה פגר שם. לא יודע להסתדר. צריך כמה שנים עד שקבל שכל וידע להסתדר. מכל מקום, נחזור. אז אמרנו, בעוד שהבהמות, החיות, הכל זה קשר אקראי, קשר מזדמן, אצל גבר ואישה זה צריך, אמור וחייב להיות קשר קבוע. לצערנו קצת הפוך ממה שיש היום, יכול להיות שהחתול והחתולה זה קבוע והגבר והאישה זה מזדמן ואקראי, אבל אני אומר מה צריך להיות כדי שהאדם יבנה את הבית שלו כמו שצריך, שלא ייסע למילואים וכל רגע יתקשר לאשתו לראות מה קורה בבית. לצערנו מה שקורה היום, שאלינו מגיעים הסיפורים הקשים. עכשיו, לבאר את זה צריך קצת להעמיק. מה זה להעמיק? אני רוצה עכשיו להסביר לכם, ללמוד איתכם ביחד, מה זה אהבה? מה זה בכלל אהבה? בואו נראה. נגיד בקצרה וננסה לפתח את זה. יש 3 סוגי אהבה בעולם, כל האהבות תלויות וקשורות ב3 סוגים האלה. יש אהבת הנותן, יש אהבת המקבל ויש אהבת האחדות. כל האהבות שבעולם הם בתוך 3 האהבות האלה. בואו נבדוק מה זה בעצם אהבה. יש גמרא מסכת סנהדרין, אומרת שם הגמרא ככה. כשאהבתנו הייתה עזה, על רוחב סייף היינו שוכבים. שהאהבה גדולה, גם על סייף יכולים לשכב ביחד. ועכשיו אפילו מיטה של 60 אמות, כמה זה 60 אמות? 30 מטר, לא מספיקה לנו. זאת אומרת ככה, שרוצים לבנות איזה מערכת, לצורך העניין שלנו מערכת נישואין, רוצים לבנות מערכת, אז יש לתת ולקחת, וזה רבותיי המקשר בין בני הזוג, זה הצרכים של כל אחד. איך נותנים בלי שהשני ירגיש, בלי שהמקבל ירגיש נזקק. כשאני נותן למישהו, אסור לי לתת לו הרגשה שהוא נזקק. מצד שני, איך אני מקבל בלי שהשני ירגיש שלקחתי ממנו משהו. אני רוצה לקבל בלי שתרגיש שלקחתי ממך משהו. זה בעצם סוד האהבה. בואו נבדוק. אתן לכם דוגמה. בואו ניקח מוכר מכולת. הוא עובד עד הלילה, למה? מהבוקר עד הלילה כדי לספק אותנו במה שאנחנו צריכים. תגידו את האמת, האם בגלל שהוא אוהב אותנו או בגלל שהוא אוהב את עצמו? אני רוצה לשאול אותו עכשיו, את בעל המכולת, האם מה שהוא עובד מצאת החמה עד צאת הנשמה בגלל שהוא אוהב אותך, שאתה בא בבוקר ויש לך חלב, או בגלל שיש לו מניע שהוא דואג לעצמו? ודאי שהוא דואג לעצמו. אלא מה? הוא יודע שאם הוא ייתן לי מה שאני רוצה, אז הוא יקבל בתמורה מה שהוא רוצה. ככה זה עובד, נכון? אם הוא היה מביא מוצרים רק מה שהוא אוהב, בעל המכולת, הוא היה פשוט מוכר לאשתו ולילדים שלו, אף אחד לא היה מתקרב אליו. ככה זה עובד. עכשיו שימו לב, לצערנו, כל מערכת הנישואין של היום בנויה כמו בעל מכולת. לצערנו. אני אסביר את זה. אנחנו פשוט מאוד מאוהבים בעצמנו. אדם אוהב מאוד מאוד את עצמו. אם אנחנו נדע את זה, את הסוד הזה, שימו לב, כל ההתנהגות שלנו תראה אחרת, כל הבית תראה אחרת. בעצם, האדם מתחיל את החיים שלו אחרי הנישואין. אם הוא ידע איך לבנות את החיים בנישואין, החיים שלו יהיו החיים הכי מאושרים בעולם. ואם לא, זה פשוט גיהנום עלי אדמות. הקדוש ברוך הוא לוקח אישה שהיא מעולם אחר, זה נקרא, זה כוכב נוגה וכוכב מאדים. גברים מנוגה ונשים ממאדים. זה מעולם אחד והיא מעולם אחר, שמים אותם בתוך בית. תחשוב שאני אומר לך עכשיו, תשמע, בוא אני אקח שכן עכשיו, שם אותך 60 שנה איתו באותו בית. הכל תעשו משותף. כמה תוכל לספול? 60 שנה להיות משותף, אי אפשר. אחת הטעויות הגדולות היום, שאדם מחפש בבן זוג את אבא ואת אמא. מה זה את אבא ואת אמא? שימו לב. אדם, כל החיים שלנו אנחנו ביקשנו, לא ביקשנו אלא קיבלנו מאבא ואמא בלי שנבקש, ואף על פי שלא היה מגיע לנו, ולא רק זה, גם לא הכרנו טובה. והבעיה שאנחנו מחפשים את זה תמיד בבן זוג. האישה מחפשת בבעל והבעל מחפש את זה באישה. תמיד. רגע, אני קיבלתי מאבא, עוד כשהייתי אוכל גם אמא הייתה מוחאת לי כפיים. למה עכשיו אשתי לא מוחאת כפיים? ככה זה היה בעצם. עכשיו שימו לב, ידוע, כל זרע, כל צמח, בכל זרע יש את כל העץ כולו, זה נקרא DNA. אתם יודעים מה זה ה-DNA?
יש את התא של האדם, בתוך התא, בכל תא של האדם יש את כל הגוף כולו. זרע זה הכלל, וכל שאר הדברים, גזע, ענפים, עלים, פירות, הם הפרטים. בא רבי עקיבא ואומר, תגידו לי, מה זה הכלל של האהבה? מה זה הכלל של התורה? מה זה הכלל של היהדות? אומר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. כלומר, רבי עקיבא אומר, תראה, יש לך כלל בתורה, זה נקרא ואהבת לרעך כמוך. כל שאר הדברים זה דברים שיוצאים מתוך הכלל. זה פרטים. אותו דבר גם הלל אמר, מה ששנוי עליך, לחברך לא תעשה. זה גם כן, זה כלל גדול בתורה, ואם אדם ידע את הכלל הזה, אז ידע, כל שאר הדברים זה רק פרטים. כל התורה מקופלת בפסוק הזה, ואהבת לרעך כמוך, כל התורה. מקופלת בפסוק הזה. בוא ניקח דוגמה, ששואלים הורים, תגידו את האמת, מה הכי חשוב לך בחיים? מה תגיד? הילדים. כן. נכון? והראיה שהאבא מוכן לקפוץ לאש כדי להציל את הבן שלו, נכון? כל אבא שהוא קצת עם רגש וקצת שכל בקודקודו, הוא מוכן לעשות הכל כדי להציל את הבן שלו, שלא יקרה לו כלום. יופי, מוסרים נפשם. מצד שני, היום כל הפסיכולוגים, כל השוטרים, כל העובדים סוציאליים, כל המחנכים המקצועיים, כולם, קציני משטרה ועוד, אומרים, אתם יודעים מה הבעיה העיקרית של הדור? מה הבעיה העיקרית? שהילדים טוענים שאין להם חום ואהבה בבית. איך זה מסתדר? איך, תסביר לי, איך זה עובד? ההורים אומרים, אנחנו מוכנים למסור את נפשנו למען הילדים. והילדים אומרים, אין לנו בכלל אהבה בבית. פשוט הנוער גדל בלי אהבה. דרך אגב, יש קונטרס, אל תחטאו בילד, של גדולי הדור. אל תחטאו בילד. זה אותו עיקרון הם כותבים שמה. שהבעיה העיקרית שהנוער גודל היום בלי אהבה בבית. ואנחנו שואלים, מי צודק? אלא רבותיי, הבעיה היא שהמושג האהבה אצלנו קצת השתבש. חושבים שאנחנו אוהבים, רק האהבה אצלנו השתבשה. אני אסביר. מכירים את זה כולם, הצעירים, תמיד אומרים, אני התאהבתי. למחרת הקורא בעיתון, שבחור רצח את החברה שלו על רקע אכזבה. אני לא מבין, אדם שאוהב, הוא רוצח? אדרבה, אם אתה אוהב, תסדר לה מישהו יותר טוב ממך, הרי אתה יודע שאתה לא טוב, תסדר לה מישהו, גם תשלם את החתונה גם כן. מה זה? למה אתה רוצח? אם כן רבותיי, האהבה זה לא מושגים שאנחנו מבינים, לא מושגים שנקראים ברחוב. בעולם המודרני, מה שנקרא היום, שמתאהב, אהבה זו זה בא למלות את הצרכים של האדם. כלומר, היא טובה בשבילי, או טוב בשבילי, נותן לי, מפנק אותי, מפנקת אותי, מבשלת טוב, מכבסת טוב, הוא עובד טוב, מפרנס, מעריך. הכל סביב מה? סביב לי, סביב אני. זה לא אהבה. אתה אוהב את עצמך, רק אתה אוהב את עצמך דרך השני. אני לא אוהב את השני, אני אוהב את עצמי. איך אני אוהב את עצמי? אני אוהב אותי דרך השני. את מבשלת טוב? נו, מצוין. מכבסת טוב? עוד יותר טוב. אז זה לא נקרא אהבה רבותיי. כלומר ככה, לאדם יש לו מוח ולב, כלומר שכל ורגש, והשכל הוא מפעיל את הרגש. ככה זה עובד. ההרגשה זה רק תוצאה סופית. אז בואו נבדוק איך זה עובד. בואו נראה. אתן דוגמה קיצונית. אדם עומד עכשיו מול איזה בחורה מתאהבים. איך זה עובד? הוא מסתכל עליה מתאהב. איך זה עובד? פשוט יש תת הכרה, בתת הכרה שלו מתחבר עם תת ההכרה שלה, והתוצאה זה אהבה. עד הנישואין, אחרי הנישואין מתחיל הגיהנום. אם הם יעבדו על עצמם, עובדים על עצמם, מבינים מה זה זוגיות, מבינים מה זה נתינה, מבינים מה זה אהבה, יש אושר בבית. ואם לאו, זה האנשים הכי אומללים שיש בעולם. היה זה אדם אחד שמתה אשתו, לא עליכם, בבית הקברות אחרי שהוא קבר אותה, אמר שם אסף את כל הציבור, אמר להם עכשיו אני מבין שיש חיים אחרי המוות. עד עכשיו, רגע שהיא מתה התחלתי את החיים. לצערנו היום הרבה אנשים שהם בתוך הבית, שימו לב כמה אנשים בדרך כלל מגיעים לגיל 40, הילדים עוזבים את הבית ואתה רואה שבין הגבר לאישה בכלל אין קשר, כלום, שום דבר. היא יושבת בטלוויזיה מצד אחד והוא יושב בחדשות מצד שני, הוא סופר אוטובוסים והיא סופרת מסעיות ולא קשורים אחד לשני. גאנו, מה שחיבר אותם זה הילדים. לכן תמיד מתחלים לילדים, תבואו שבת, אנחנו לבד, למה אתם משאירים אותנו? מה, זה כיף להיות לבד, לא? תרגיש כמו אדרבה, כמו... לא יכולים להיות לבד, אין לנו קשר. מה נעשה לבד? שימו לב רבותיי, אם היינו מתבוננים טוב, אז היינו רואים שאין אפילו התחלה של שכל.
זאת אומרת, בוא נבדוק ככה. אם אנחנו הולכים על יופי, אז ודאי שאין לך צ'אנס. למה? תחשוב איך האישה תראה אחרי 5-6 לידות. ודאי שיש לה מתחרות, נכון? כלומר, אם אתה הולך על יופי, ודאי שאחר כך יהיה צעירות ויפות יותר, ואין צ'אנס, אין שום... כלומר, בוא נעשה סיכום. אדם בעצם מאוהב בעצמו, לא מאוהב בבן זוגו. באים חז"ל ולמדים אותנו, בוא נסביר לך מה זה אהבה. אהבה זה לא אני, אהבה זה אתה. אהבה זה לא בא מהרגש, אהבה בא מהשכל. ואז ככל שעוברים השנים, אז אדרבה, אהבה גודלת, אהבה מכפילה את עצמה, היא לא יורדת, אין השוואות. אתה לא עושה השוואות עם אף אחד בכלל. כי לא בנית את האהבה על גוף, לא בנית את האהבה על הסוס עם הסוסה. בכלל לא. נשמה עם נשמה, לעולם אין מתחרים בנשמה. אתה לא מתחיל אפילו. וזה הטעות. עכשיו, הדבר הראשון, רבותיי, אני אגיד לכם יותר מזה, אהבה לא בונים, אהבה היא נמצאת. רק איך אני מגלה אותה? על ידי סילוק הקליפות, סילוק הלכלוך. אז אני מגלה את האהבה. ולכן הדבר הראשון, כמו שהזכרתם, הדבר הראשון באהבה, סוד הנתינה. לצערנו היום, כל אדם שנותן כל הזמן, איך קוראים לו? פרייר, יורם, סבון, לא יודע, כל מיני שמות כאלה, לא יודע מה הקשר בין סבון לאדם שנותן. תסבירו לי, אני סתם לא מבין את זה. מאיפה יצאה המילה סבון? הטעם שהחברה היום, רבותיי, קצת חולה. ולכן אדם נורמלי זה לא אדם בריא. כלומר, אם מישהו יגיד לך, תגיד לי, אתה נורמלי? תגיד לו, לא, אני לא רוצה להיות נורמלי. הנורמלים היום הם לא נורמלים. אני רוצה להיות לא נורמלי. דג חי זה דג שהולך נגד הזרם. לא רוצה להיות נורמלי היום. כי נורמלי זה לא אדם שנותן. נורמלי זה אדם שרק רוצה לקחת. נורמלי זה אדם שרק דואג לעצמו, לא אכפת לו מאף אחד. גם שהוא נותן, זה על מנת שיעריכו אותי, זה על מנת שיתנו לי, זה על מנת ועל מנת ועל מנת. לא רוצה להיות נורמלי כזה, אני רוצה להיות לא נורמלי, הפוך. יותר מזה. מי אדם חופשי יותר, מלך או עבד? מלך, נכון? מלך יותר חופשי מעבד. למה? המלך יושב כל היום. המלך תמיד נותן. הוא נותן למי שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה, כמה שהוא רוצה ואיך שהוא רוצה. עבד רק מקבל. מי שנותן זה מלך, מי שנותן זה חופשי. מי שמקבל כל הזמן, אין לך עבדות יותר גדולה מזה. תמיד אתה תלוי, אתה צריך להתחנף, לא נעים לך. זה נקרא עבד. לכן המקבל הוא עצמאי. הוא לא עצמאי, המקבל. הוא תמיד תלוי באחרים. מה שאין כן הנותן, הוא חופשי, הוא עצמאי. זה דרך אגב סוד הסכסוך שיש בעבודה, בצבא, בחברה, לא משנה, תמיד מגיע לי, לא נתנו לי, לא כיבדו אותי, לא אמרו לי, לא הזמינו אותי. לא, ומפה מתחיל הגיהנום של האדם. ולכן כדי לחיות טוב, אדם צריך להיות לא נורמלי. איך אני אהיה לא נורמלי? שים לב מה זה אדם לא נורמלי. אתה כועס על מישהו עכשיו. מה זה האדם הנורמלי היום שיש בחוץ? מה עושה? אני כועס, לא מדבר איתו, עושה עליו איקס, ואם צריך זה גם כן. מתנקם כל אחד בדרך שלו. ומה זה האדם הלא נורמלי? אתה כועס על מישהו? לך תקנה לו משהו, תעשה לו חסד, תעשה לו טובה, תעשה לו טרמפ. שמתם לב? ברגע שאתה נותן מה קורה? שחררת את המחיצה הזאת שדיברת עליה. המחיצה הזאת השתחררה. זה בעצם הנתינה. עכשיו מובן, מה אמרנו? הורים בעצם אמרנו שהם אוהבים ילדים כי הם קופצים לאש. נכון, אבל זה עדיין לא מגלה כלום, כיוון שקופצים לאש בשעת חירום, אדם בשעת חירום, כל הקליפות יורדות במהירות, הפנימיות צפה, ובאמת הוא אוהב את הילד. אבל בחיים היומיומיים תבדוק עד כמה באמת חשוב הילד. איפה הוא בסדר העדיפויות שלך? לפני הספונג'ה או אחרי הספונג'ה? איפה? וזה רבותיי, העניין גם כן בחינוך ילדים, זה לא נושא לכאן, אבל זה היום הטעות הגדולה שיש היום בבתים. טעות גדולה. שאנחנו בעצם אוהבים את הילדים ונותנים להם תמיד את ההרגשה, תמיד מזכירים לילד מתי הוא לא טוב, אף פעם לא אומרים לילד מתי אתה טוב. מתי ילד נפגש עם ההורים בדרך כלל היום? למה עשית ככה? למה לא אוכל את השיעורים? כנס להתקלח, תמיד למה אתה לא טוב. אין קומפלימנטים. אז הילד גדל בצורה כזאת, אבא זה, האמא הזאת, כל הזמן הערות, כל הזמן מהירים. עד שמתי שהוא יוכל לפרוק, הוא פורק. מגיע גיל 13, 14, אני לא יודע איזה גיל זה היום, והוא פורק. הוא כבר לא שומע. סיפרתי לכם על אותו אחד שאמר לאבא שלו, אבא תביא את הרכב, אנחנו רוצים לנסוע לטייל. חברים, אבא שלו אמר לו, מה פתאום ניתן לך את הרכב? תהרוס לי אותו. אין בעיה, זה התקשר לחברים שלו, באו, לקחו את האבא, שמו אותו בפגז, יצאו לטיול, הכנו את האוטו במקום רחוק, ואבא בתוך הפגז, נותן, אבל שם מקום רחוק שאף אחד לא ישמע. בסוף הלילה, אחרי כל הבילויים, הוציא אותו מהפגז, אמר לו, זה התראה הראשונה. שמעתם? לא, זה מה שקורה. אז יש אדם שעושה את זה במינון קטן, הוא לא שומע על האבא, הוא צועק על האבא, צועק על האמא, תביא לי, תעשי לי. יש אדם שמינון גדול, הוא שם את האבא בפגז, יש יותר מזה, שגם נותנים להורים מכות, זה אני ראיתי בעיניים שלי. זה ראיתי בעיניים שלי. אדם
ילד, בחור, מה זה אדם? בחור, בן 18, אם אני יכלתי לעזור הייתי עוזר, פשוט הוא היה כל כך גדול שגם לי היה נותן מכות. איזה מכות נתן לי אמא שלו, וואי. איזה מכות. אני לידי, ולמה? כי לא בשלל לו מה שהוא רוצה. איזה מכות, סתירות, גורפים לגב, נורא והיום, נורא. אני התחלתי לבכות כמו ילד. מה אתה עושה? מה אתה מטורף? מה אתה עושה? היא אומרת לו, טוב, סליחה, אני אעשה לך. היא מתחננת, תקשרי למשטרה, תקלי אותו. לא יכולה, שייתן לך עוד. מה לעשות? עכשיו רבותיי, נבין את הכלל. מה אמר רבי עקיבא? ואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה. תשנה, במקום מגיע לי, מגיע לך. במקום אני רוצה, אתה רוצה. במקום להיות מקבל כל הזמן, תהיה נותן כל הזמן. רבותיי, אתה בונה את החיים שלך. אם אתה כל הזמן נותן לאחרים, אתה בונה את עצמך. לך יהיה טוב בחיים. זה לא פרייר. אתה כל הזמן נותן, אתה לא בתחרות עם אף אחד. אני רק נותן, אני לא רוצה לקבל. ככה אתה בונה. וזה הכוונה גם כן, שהקבלה הכי גדולה זו הנתינה. אתה מקבל חופש, אתה חופשי, אתה מפסיק להיות תלוי. עכשיו לפי זה, בוא נבין עוד דבר. לפני שנגיע לנקודה העיקרית שלנו. לפי זה נבין עוד דבר. אריסטו, שמעתם עליו? היה גאון עצום. גאון עצום. היה לו שכל, הרמב"ם כותב עליו שכמעט והגיע לדרגת נבואה. כך כותב עליו הרמב"ם, כמעט והגיע לדרגת נבואה. שואל אריסטו כך. הוא אומר, לכאורה תופעת הנתינה זה תופעה קצת מבלבלת. למה? הוא אומר ככה, תמיד כל העולם, שימו לב, כל העולם בנוי מנותן ומקבל. הורים וילדים, עשיר ועני, מורים ותלמידים. תמיד זה נותן ומקבל, בכל העולם כולו. יש פועל ומעסיק. שואל אריסטו, לכאורה מי היה צריך ליהנות יותר, הנותן או המקבל? אבל הוא אומר, בפועל אנחנו רואים שהנותן נהנה יותר מהמקבל. והוא שואל למה? אז מה אריסטו מתרץ? אז אריסטו כותב שהמקבל קיבל נחושת, אבל הנותן קיבל מעלה. כלומר, שימו לב, המקבל קיבל דבר חולף. קיבלת כסף, לא משנה מה קיבלת, אבל קיבלת דבר חולף. אבל הנותן מה קיבל? קיבל מעלה. כלומר, יותר מאשר העשיר עושה עם העני, העני עושה עם העשיר. כל פעם שאתה נותן, בנית עוד נדבך אצלך. כל נתינה שעשית בעולם. כל נתינה שעשית בחיים, בנית עוד נדבך. מה העניין בצער בעלי חיים? אל תצער בעלי חיים. למה? זה לא בשביל הבעלי חיים כמו בשבילך. אתה בונה את עצמך. יש כאלה, יש להם איזה שיגעון כזה לצער בעלי חיים. צער, יש בן אדם מקומה שלישית, הוא מספר לי את זה בשמחה. הוא אומר לי, היה לוקח חכה, שם שם גבינה צהובה הרבה, שם מוריד את זה קומה שלישית, חתול ככה, ליד חתול, והחתול היה בא לקחת, הוא מסכן. מכניס לו את הפה לתוך החכה, והוא מתחיל לשחק איתו ככה. בן אדם נהיה אכזרי. הצער בעלי חיים זה בשבילך, תיתן. למה? כי אתה מקבל מהנתינה. אתה מקבל מעלה, אתה נהיה בן אדם. אתה בונה את עצמך. אמרנו, האדם זה הדבר היחיד בעולם, היצור היחיד בבריאה שהוא יכול לבנות את עצמו. זה לא אינסטינקט, כי אתה יכול גם לעשות רע. ואדם טוב זה רק אדם שיכול לעשות רע. אבל אדם שהמהות שלו זה רע, כמו שנתנו כמה דוגמאות, אריה, דוגמה שהוא טורף, זה לא בגלל שהוא רע, הוא רעב, הוא לא רע. אריה לא רע, זה ככה זה עובד אצלו. אין לו איסורי מצפון אחר כך, אני התערפתי כבשה ויש פה 4 יתומים. אין לו את הדבר הזה. אבל אצל האדם הוא יכול להיות גם טוב וגם רע. זה תלוי בבחירה שלו. זה כותב אריסטו. יש עוד תשובה. תשובה פשוטה, תשובה יהודית. מה? האדם נברא מגוף ונשמה. והעיקר שלנו זה הנשמה, והנשמה דומה לבורא עולם. כל דין הפך, מדיני נפח. וכמו שבורא עולם, כמו שהקדוש ברוך הוא בעצמו הוא רק נותן ולא מקבל, ככה זה הקדוש ברוך הוא, אז ככה האדם הוא תמיד מרגיש יותר טוב שהוא נותן, כי הוא רוצה מטבעו להידמות לבורא עולם. זה המקור. כתוב שכל מוצר, כל שורש רוצה לחזור לשורשו. הנשמה זה כמו השורש זה בורא עולם, וכמו שבורא עולם רק נותן, ככה האדם הוא אוהב לתת. שימו לב כמה האדם יש לו הרגשה טובה שהוא נתן, שהוא עזר, שהוא עשה משהו טוב. יש לו הרגשה טובה כזאת, הרגשה נעלית. יש עוד תירוץ, גורם התחרות. שימו לב רבותיי, אדם נזקק והוא בא ואומר לי, תשמע, תעשה לי טובה, תעזור לי. אז הוא בעצם מסכן, שהוא צריך, בדבר הזה הוא צריך עזרה, והמסכנות שלו מבטאת את היכולת שלי. אני נהנה מכך, מזה שיש לי יכולת לעזור לאדם שלא יכול לעזור לעצמו. אני שמח מזה. אתן לכם דוגמה. אדם עכשיו נוסע, עוצר בצומת. בא איזה מישהו, חתך את הרכב ונכנס. מה אתה עושה? במקרה הטוב אתה מרים אמברקס יוצא עם הבוטה, נכון? במקרה הטוב. מה, הוא חתך אותי זה? הוא לא מתבייש? איך הוא עושה דבר כזה?
נשאל אתכם שאלה. אותו מקרה, אבל לפני שהוא חתך, הוא אומר לך, תעשה לי טובה, תן לי להיכנס. היית נותן לו? מה ההבדל? פה הקדים אותך, פה הקדים אותך, מה ההבדל? הוא לא יצר תחרות. לא יצר איתך תחרות. ברגע שהאדם מרגיש איתך תחרות, זה בעיה. לא יצר איתך תחרות. שימו לב רבותיי, נחזור לזה עוד. הרב דסלר כותב, כמו שעשינו הקדמה, כשאנחנו חושבים שאדם אוהב, אז הוא נותן. אומר הרב דסלר, האמת שאתה נותן, אתה אוהב. שימו לב כמה עומק יש בדברי הרב דסלר. שימו לב רבותיי. כותב ככה, יותר משהנתינה באה בעקבות האהבה, האהבה באה בעקבות הנתינה. בואו ניקח דוגמה. היה זוג הורים שהופרדו בשואה. הילד היה עם האבא כמה שנים, ואחר כך נפגשו עוד הפעם. הילד עם האבא והאמא נפגשו. למי הילד היה קשור יותר, לאבא או לאמא? הוא כל כך התגעגע לאמא, למי היה קשור יותר? לאבא, למה? היה איתו כל הזמן, היה כל הזמן נתינה. כל הזמן נתינה התפתחה אהבה. יש כאן יסוד עמוק ביותר, שימו לב רבותיי. אתם יודעים מה קורה שאתה נותן לאדם משהו? אתה נתת חלק ממך לתוך האדם. כלומר ככה, אתה עכשיו עומד מול אדם, נתת לו היום משהו, שמת לו 1% ממך בפנים. מחר נתת לו משהו, שמת עוד 1%. מה קורה אחרי כמה שנים? אתה יודע מה קורה? כל 100% שלך אצלו. אז את מי אתה אוהב בעצם? אתה אוהב את עצמך, רק זה דרכו. כלומר, כל העניין של האהבה, של הנתינה, ברגע שאני נותן, זה נתתי לו, וזה גרם לי לאהוב אותו יותר, כי אני שמתי הרבה אוהב אדם קאפ שלו, יותר מ10 קבים של חברו. אמנם, אם נגיד שהאהבה באה בעקבות נתינה, אז יש לי פתרון טוב בשבילכם. הנה, תפוס, אתה יכול לרשום את זה עכשיו. מהיום ועלה תתחיל לקפות את אשתך לתת לך. תקפה אותה לתת, בוא, תעשי קפה מהר. ואז היא תיתן לך, והיא תתאהב בך, אמרת 2 דברים, א' קיבלת, ו2 היא תתאהב בך יותר. מה אתה אומר על זה? ודאי שלא. שימו לב רבותיי, שאני אומר שהנתינה יוצרת אהבה, זה רק שזה נתינה ברצון. אבל שאתה גורם למישהו בכוח לתת לך מה שהוא לא רוצה לתת, כמו שהנתינה ברצון יוצרת אהבה, אז הנתינה בכפייה יוצרת שנאה. זה בדיוק הפוך. יוצרת שנאה. זה מה שאומרים, שאדם אוהב לתת שיש מבקשים, אבל לא שיש לוקחים. באים לקחת את זה ממך בכוח, אתה לא אוהב לתת. שמבקשים ממך, את זה אתה באמת אוהב לתת. נחזור עכשיו לנקודה שלנו, שימו לב. אנחנו אמרנו שיש 3 סוגי אהבות בעולם. האהבה הראשונה זה אהבת המקבל. זאת היא האהבה הכי נמוכה, לצערנו רוב הנישואים היום בנויים מאהבת המקבל. למה? אני רוצה לקבל, זה נקרא אהבה שתלויה בדבר. כל אהבה שתלויה בדבר, בטל דבר, בטלי אהבה. מאיפה למדנו את זה? מאמנון ותמר. כל כך אהב ותמר, למה? כי הוא רצה לקבל ממנה משהו. אחרי שהוא קיבל מה שהוא רצה, מה קרה? כל האהבה נהפכה לשנאה. כלומר, שאתה עובד על האהבה שאני מקבל, זה אהבה בלי ערך. זה אהבה שתמיד תלויה בדבר, זה ודאי שזה יתבטל בסוף. כמו שאמרנו, הוא נותן לי, היא רוצה, היא אוהבת, היא וכולי. זה דבר בטל. רוב הנישואים הם בנויים מזה, ולכן כל כך אחוזים גדולים של גירושים. אהבה יותר גבוהה זה אהבת הנותן. כמו שדיברנו, יותר גבוהה. ככל שהאדם ייתן יותר, כך יאהב יותר. ולכן אנחנו רואים שהילדים, ההורים אוהבים את הילדים יותר מאשר הילדים אוהבים את ההורים. כי ההורה נותן לילד יותר מאשר הוא מקבל מהילד. ולכן רואים שיש חס ושלום ילד חולה בבית, שכל כך ההורים משקיעים בו, הם אוהבים אותו יותר משאר הבנים. למה? כי הם נותנים לו יותר. לכן כל מי שיש לו איזה אח לא מוצלח בבית, ואתם רואים שבכל זאת ההורים יותר אוהבים אותו, אל תתרגשו מזה. זה בגלל שהם כל כך משקיעים בו, אז יש הרבה אהבה לילדים כאלה. לא צריך להתרגש מזה, לא צריך לקנות. זה אדרבה. בגלל שמשקיעים בו הרבה, נותנים לו הרבה, ממילא מתאהבים הרבה. אבל יש רבותיי, את האהבה השלישית, שזה בדיוק הנושא שלנו שדיברנו בזוגיות, זה אהבת האחדות. 2 בני זוג שמרגישים עצמם כמו אחד, זה שלמות האהבה. רב אריה לוין שהיה הולך עם אשתו לרופא, היה אומר, הרגל של אשתי כואבת לנו. הרופא לא הבין מה זה כואבת לנו. אמר, כי אני מרגיש שכואבת להרגל, מרגיש גם לי כואבת הרגל. יש פה מישהו מאיתנו מרגיש דבר כזה, הרגל של אשתי כואבת לנו. אין לי בעיה עם זה שיקב לך רגל, מצידי 2 רגליים, רק תבשלי. האמת שכתוב, הגמרא מביאה, שגבר מבוגר בבית זה מטלה בבית. אישה מבוגרת זה ברכה בבית. למה? הגבר ככל שהוא מתבגר בבית, הוא נהיה יותר מטלה.
תעשו לי, תביאו לי, הילדים מפריעים לי, אל תלכו, אל תבואו, הוא רק יש לו בקשות. אבל האישה, גם שהיא מתבגרת, בוא נלך לסבתא, סבתא מבשלת, סבתא עושה, סבתא מנקה, סבתא קונה. ראית פעם בן אדם הולך, בוא נלך לסבא, הוא קונה? סבא לא קונה שום דבר. סבא לא עושה שום דבר. מכל מקום, נחזור אלינו. לפי זה מובן, האדם אמרנו נברא אחד, ואחר כך האישה נלקחה מהצלה וברא. למה? תבינו אתם אחד, זה פשט הפסוק. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו, והיו לבשר אחד. חוזרים להתחלה. רק מה, למה הקדוש ברוך הוא חילק אותנו? כדי שתהיה עוד הפעם אפשרות נתינה. ואם נתבולל, אחד זה משורש אחדות, שניים זה מאיזה שורש? שונה. אם אתה תרגיש אחד, אז זה האחדות השלמה. לכן כתוב ויקרא שמם אדם, שניהם יחד זה אדם אחד. זה שני בני זוג יחד, וידוע שאחד זה 13 ואהבה זה 13 וביחד זה יוצא 26. איש ואישה זכו שכינה ביניהם. כשאדם הוא מזכך את מעשיו, זה אני אומר זה במיוחד לרבקים, כשאדם מזכך את מעשיו, אדם זוכה. מה זה מזכך? מה זה זוכה? לשון זיכוך. כשאדם מזכך את המעשים שלו, אז מלא הקדוש ברוך הוא ייתן לו את הזיווג שלו באמת לפי מעשיו. באמת ייתן לו את הזיווג האמיתי, ייתן לו את הזיווג הטוב שיוכל להשלים את שורש נשמתו. אבל כל זה שאתה מזכך את עצמך, שאתה מתקן, שאתה משפר את עצמך, זה האהבה השלישית של אהבת האחדות. על ידי שאנחנו מתקנים את עצמנו, משפרים את עצמנו, אז מלא החיים שלך אחר כך יראו טוב. אתה למעשה בונה דבר עכשיו שאחר כך זה יהיה לך רק טוב. זה זכו שכינה ביניהם. למה? כי באיש יש י', באישה יש ה', שכינה זה י' ק', זה השכינה. לא זכו, אש אוכלתם. אתה מוציא את הי', מוציא את ה', מה נשאר? נשאר אש. השכינה עוזבת ונשאר אש. רק ידוע שלאש יש שתי תכונות. תכונה אחת שהיא מחברת, נכון? כמו מלכים, מרתך. תכונה שנייה שהאש היא מפרידה. כלומר ככה, אם הם לא זכו אז האש אוכלתם, האש מפרידה. אם הם זכו, עליהם נאמר, מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, שלהבת יה. זה שום דבר לא יוכל לכבות את זה. ואף על פי שיכול להיות קשיים, יכול להיות ניגודים, אבל הפוך, זה אש מחברת, זה התיקון המשותף. זה התיקון המשותף שלכם, זה בסדר גמור. כמו חיילים בשטח, כל אחד בתפקיד שלו, בסוף בונים מערכה שלמה. שימו לב, כתוב בגמרא, בחז"ל, כל המגרש את אשתו הראשונה, אפילו מזבח מוריד עליו דמעות. למה מזבח דווקא? למה מזבח? אז הפשט של הדברים, למה מזבח? כי המזבח מקריבים עליו, תקריב גם אתה. תוריד קצת את הראש. אתה לא מוריד, אתה לא מזכך, אתה לא משפר, תוריד קצת את הראש. למה כל דבר לעשות מלחמה? אבל יותר עמוק, מזבח זה מזבח כפרה. על ידי המזבח מחפרים. אדם שמגרש אשתו הראשונה מפסיד את התיקון שלו. האישה באה לעילוי נשמתך, להעלות הנשמה שלך, לתקן אותה. מה אתה עושה? אתה מפסיד את התיקון הזה. כל מה שאמרנו רבותיי, זה ההכנה לעתיד לבוא, בעזרת השם כן יהיה כבר השנה הזאת, לאהבה והקשר האמיתי בין ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. שגם שם יש שלוש סוגי אהבות. יש אהבת המקבל, יש אדם שאוהב את הקדוש ברוך הוא, אהבת המקבל. מה זה אהבת המקבל? אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, כי נתן לי וילה, נתן לי וולבו, נתן לי ויזה, נתן לי וספה, כל הוואבים נתן לי, אני אוהב אותו. ברגע שהוא לוקח את זה, הכל נמחק. יש אדם בדרגה יותר גבוהה, אוהב את הקדוש ברוך הוא, אהבת הנותן. כל מה שאני עושה לקדוש ברוך הוא, אני עושה מצווה, תנו עוז לאלוקים, אני עושה מצווה, אני מרגיש שאני נותן משהו לקדוש ברוך הוא. הנה תראה כמה אנשים יש בעולם, למעלה מ6 מיליארד אנשים. מתוכם כמה יהודים יש? 15 מיליון. פרומיל. מתוך ה-15 מיליון, כמה יש כבר שומרי תורה? ומתוך השומרי תורה, כמה כבר אנשים באים לשיעור? אתה מרגיש שאתה נותן משהו לקדוש ברוך הוא. הנה, באתי לשיעור, אני נותן לך תורה, נותן משהו. ברגע שאדם מרגיש נותן משהו לקדוש ברוך הוא, מלא אהבה גודלת. אבל רבותיי, התכלית שלנו עם אהבת הקדוש ברוך הוא זה להגיע לאחדות. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא, עם ישראל והתורה זה אחד. קודשא בריחו ישראל ואורייתא חדו. כל דין הפך מדיני נפח, זה דבר אחד אנחנו נקראים הקדוש ברוך הוא. וככה האדם מגיע לאהבה אמיתית, לאחדות האמיתית. נגיד לכם רק דבר קטן, יש את המילה ביחד, שאדם נמצא עם האישה ביחד. כמה זה ביחד בגימטריה? 24. כשאתה מחלק 24 ל-2, חותך את ה-24, כמה זה 12? 12 גימטריה גט. ולכן בגט יש גם כן 12 שורות שכותבים גט. עכשיו שיקח את המילה ביחד, ואני אכניס את האותיות גט מעניין, נכנסים בדיוק בתוך הביחד ומפרידים. יש לי ביחד ב', י', ח', ד'. בין הב' לד'
עוד ג', בין הח' ליוד, עוד ת', גט. לכן לא תמצא לעולם בתורה ג' ות' מחוברות. אין דבר כזה בכל התורה כולה. זה ההפרדה. איך אני מקרב? קרבה זה בא מאותיות קורבן, מאותיות קרב. אדם צריך להקריב, קצת קרב, קצת להילחם. ואז אתה נהיה ידיד. מה זה ידיד? יד ועוד יד, זה ידיד. יד זה 14 ועוד יד זה 14, יד ועוד יד שווה 28, זה כוח, אתה נותן כוח לשני. ולכן שימו לב, בתורה איך החבר נקרא? רע, ואהבת לרעך כמוך. ורע מה זה? לשון רעוע. מה זה המילה רע? מאיזה שור זה בא? רעוע. מה זה רעוע? נראה לך טוב, עומד להישבר. כלומר, הוא לא שווה עכשיו כלום. ואהבת לרעך כמוך, תרגיש חצי. ועם השני זה עוד חצי. ואז זה בא השלמות. זה נכון, רעים אהובים. זה הרע, תמיד אתה מרגיש חצי ואתה מתחבר. אתה מתחבר עם השני, אתה מתחבר עם האישה, אתה מתחבר עם החבר. זה ואהבת לרעך, זה מה שאמר לנו רבי עקיבא. ועל ידי שהאדם בעצם עובד את הדרך שאמרנו, ממילא הוא מתחיל לבנות את עצמו. נסיים בזה רק, הזמן שלנו נגמר. יש אדם שאומר, אני לא מבין את אשתי. אמר פעם אחד לכם, אתה לא צריך להבין את אשתך, אתה צריך רק לקבל אותה. אתה תנסה להבין את עצמך ולעבוד על עצמך. לדעת לתת זה להתחשב ברצונו של אחר, לוותר על מלחמת הכוחות ולאפשר לאחרים לטעות. ברוך ה' לעולם.